תרגיל חזה נוסף, זה תרגיל שבו אנחנו עושים אותו עם הספה, הוא דומה מאוד ליד אחורית, אנחנו לוקחים, נשענים על הספה, לוקחים טיפה קדימה כאשר הטוסיק מעבר לספה, וכשאני יורד למטה צמוד לספה אבל לא נוגע בה, לא נשען עליה, המרפקים הולכים הצידה, אוקיי? מרפקים הולכים הצידה, חזה תחתון. סיבים תחתוניים עובדים פה הכי חזק שיש. חבל על הזמן. אוקיי? מצוין. מרגישים את זה פה ישר. בסדר? אז אני אראה את זה עוד פעם. זה מנח לא קל, ולכן אין צורך להתקדם קדימה או ללכת אחורה. ברכיים טיפה כפופות, צריך להרגיש נוח שכשאתה יורד, אתה יורד למטה. ולא קדימה, זה מאוד חשוב, אוקיי? ושוב, אני יורד למטה ומרפקים הולכים הצידה, הצידה, יורד עד אשר אני ממש מרגיש את המתח בכתף, לא מעבר לזה, על מנת לא ליצור סתם איזושהי אובר מתיחה. כמה כאלה? זה תרגיל שלישי.